חקוקות אותיותייך. א', חקוקות אותיותייך בתבנית עולמי, רחימה בלשונות, חרצן בזג, ענבל בזוג, רזך רחשתי, הור עברית, מכל תאורי תבל שדי ואופניהם, את בצדק וכוכב, את בשבתאי ומאדים, את באור הגלגל, עולה עד אריה, בטרם ירח יעוז. את בירח קצוץ לחי, נוסע על פני שור, תאומים, עקרב, את בנופלים סרטוטי אש, יוצאי נבל ויוצאי בתולה. את בכוכבת, יפעה בודדת, מבשרת תזמורת ציפורים וחזות זריחה. את בחמה המלאה ובדשאים הרטובים, מסגסגי בערבוביה, ואיש איש מהם אל חוקת מיניהו חרד. פועה, אברש ויועזר, קרשינה ואפעון, ושוכניהם מן הקנימיות, הנקרים, החיפושיות, מטות החרגול ועדרי הפרפר, ובולשיהם הסעירים זמזמני צהריים. זו דבורה עבה ורבה, וזו צירה, צמריית פסים לגב צנום. את בשיחים ואילנות, עם בדודי חיפים ועם חבורי יערות, דפנה הררית, צפצפה, מילה אחות זית, תות, אמזוג ותאשור, אלון שני ודובדבן שחור, וירוקי המחת, אורן, תרנית והשוח, צאצאי אצטרובל. בכל אגששך אור מתגשם, בכל אסיגך שכל מתנוצץ. ב' כי מילדותי הרחבתיני על פני תוהו ותהום, איתך לצקת, להקפיא, להדשי, להחיות ולדובב, איתך לפסוק כי טוב ולשבות שבת יוצרים. על ידך נערסתי באהבת אבות, עם גפנך ירדתי מצרימה, וממצרים הוסעתי. איתך פסלתי בהר לוחות אלוהיים לבני אנוש, איתך פעמיים ניטעתי להוד, נשרפתי לאי וגורשתי לקלון. שמור בניזופיי לוז תורה וטל חזון, לחיות מתי לפקידה. איתך ההנתי גשת ותקן פגם אלוה, העדר שלום מלכותו מבאי ארץ, ותהי לי לשון בריאה, לשון התגלות ולשון קץ הימים. ג' כאוהב מונה שבחי גבירתו, וביטויו קצר מרגשו, כן דחף לי לארוס מעלותייך, ואם המסכנך בתהילתי, הן הבולטות והשלדיות בגבך הרמז, ועדו מן הקמתיות והבן פרקיות. הדם והליח והמיח על תעלות זרימותיהם, הגה אצבעי אל פאות דקדוקייך, ואת, הלא בפסוקייך פשר יופייך, ובסגנונותייך שערות עוזך. מה? מה מי יקרות מילותייך אל קוט? ומי ישחרר סתרי תמונת אותיותייך, חיטוב צלעותיהן ואוהל יאבות חלוליהן? ומי יסק אל גובה תנועותייך? מזלות מנהיגים לאותיות, וכמזלות ברקיע זערו לעין, גם כי עצמו בי מאוד מאוד. ומי ירגול עד חביון טעמייך, והן נשמות לתנועות מנגינות לכוכבים. ד. רציתי בנייניך, קלך העושה בפשטות, לוקה בחטאו וקם בצדקו, והוא בן וחוטב מפה על אל, נפעלך נכנע לסבל ונשבר ונשאר באמונתו, וסופו נושע. פועלך המחזק ידיים, המעשה למצוות וחסדים, יסקלך מנגפים וימלאך טובים. פועלך המלומד מקוטר ומעוטר, ביום ידובר בו, ובחרמיו ירונן וירועה. הפעילך המשכיל והמיטיב, אין כמוהו מנעיל יחף ומלביש עירום ומאכיל רעב, והוא מרנין בגווניו, עליו מוריקים, ניצניו מלבינים ומברידים, ופירותיו מאדימים. הופעלך מושזר במוחש ובמוכח, ובו המוחלט יובע.
התפעלך. מה מאוד אשתומם עליו, כי רכב ושכב בו התאחדו, בצורו ידבק, ועולמית לא יתאמה, בין תמימים יתאמם, בו יקונן מקדש, ובמקראיו נשמה. הזדקחי, הסתכלי לאחריתך, הצטערי על זדונותייך, והשתלמי בזכויות, הן רק פה הולך תסתכרי. היי, חשקתי זמנייך, בסוד היה, הווה ויהיה. זיכרונות עבר בפי אב וזקן ניסיונות, וחכם דברי ימים, שופרות הווה, מרגשות מעשים והכרעי חיים ביום הזה ובשעה החולפת. ומלכויות עתיד, כי יהיו כל הלבבות אחד, וימליכו עליהם אחד. סימיני הד לציבוייך הכביר, האומר לטבע משועבד גבר, ולטבע בן חורין ייוולד. ברורה לפני כל פעול, חסוי כנפך, גלוי וידוע מי פועלו. שבח השבח מקורך, ושמוע טוב משבח, אותו ואשר בו ולא. וכשאורו וכאיתו, והמתחייב ממנו, והנשלל ממנו, אם פרוס מאחיו, אם סמוך אותו סומכיו, ואם טענו חינויה בעליו. במקורך מקור החיים מפקד, נסו, שמור, והלוך וקראת באוזני ירושלים. זרע, הלכת הלוך ובכו, קציר, תלכי הלוך ורנן. וו, התרפקתי על גזרותייך. השליש השלם עם בנותיו העטרניות, בת חטא פותחת בלחש, בת עין קורעת שער, ובת ההה העזה מפיקה חפצה, גבוה, הגיע חושקי. בני האלף, הבקיעים במקראות, מלאו פלא עד בלתי כלו, והם ממציאי המצאות, מטליאי טלאים, מרפאי תחלו וחלאה, ובדרכי מבטאייך ידשאו. בני ההי הרפה, רועי הצול הדחויות, יהמו, יבקו, עד ישחו ארסותם, יזכו ויחזו בעלייה ובפדות. יעף יוד יסודה בראשה, תחת סולמך ישן, ויצק חלומות, יצורי מרום ירדו וישבו מראשותיו. ופתאום, כפולי גף, יתרוממו ויתנועו, מקלו וזקו בסוב ובחול. במסילת וב תיכונית ירוצו וישובו לעיני הנם, ועל פי אות מיד יוד חשוקה ישירו ויהימו, עד ישימו פעמיהם בשלבים אל על. אני הצעיר באלפך, אחת עובה באלפך, ובשתיים אעדר. אשר יאהבך אמונים, יאמץ ולא יובד. חרתי עמיתך בליבי, שתי תווך אחריתי ולא מתי. אצא אל שוקך, שם סוחרייך בלי למד יקחו, ובלי נון יישאו ויתנו. שם אראה פרנסייך, מרובעי הכתפיים, מחלקלי צאצאייך, יסלסלו בכל, עת יפלפלו בנגלה, והתפלספו בנסתר. דרדעים הם גם לפענח לשון כל הברואים, מה מעיין מבעבע, ונחל מגעגע, וסירה משחשכת, מה בחברת יזומזם, ומכיס פרג ישתקשק, מה אנקור מצפצף, וצרצר מצרצר, והר מהדהד, ואיש מהרהר. זי. שפרו עליי משקלייך, ידע חיקי מחמות וחמודות בך, ובשרי כי עוצרי מכאוב מהלום ותענוג תלמוד, ארקום עתיקות רקמי רקמותייך, למורקים רקם מרקם תרקים ותרקומת, אחבל תחבולות להדק חבילתך בחבל חברות, בתעבורה של אונייה, אופן, כנף ורצון. בתחבורה של כתב
ותאי וקריניה ומשלוח רעיון ישיר ועקיף. החברך למחברת, כנסת יעילה. הווי חי, צרור דרור, אקמרך לכימורת ואירך לתאורה. אמרוק חרסייך המאובקים עד חרסית יזהירו. ושב שבות להווה עם שביבי אש משבבים הוציא. זיקת נחיריי לריח מוצרייך מתוצרת הארץ. מצרכי אוכלוסייה רוהמת, תחיקת ועדים ותגליות קתדראות. כדייג דיגותי מילוניות, מספרות שוטפת באפיקי עיתים בתל אביב. ובמעבדתי עתיך מתחותייך למטבעות לא נוצקו מעולמים. דפוסי משולש, מלבן, משושה, רעגולה, סגלגולת ורומבוס, אופקיות ואונחיות ונושקיות. הו, הגיאומטריה היצירתית של מרחבייך. חטא, חנותי נוספייך וחיסורייך וכל חילופייך. כיסודיות, כשימושיות, אל כחבור לחבר, אל כתפילין לקרקפל, ואל כגנבה המלכותית, חטפה כסף, צלע, והשיבה זהב אישה. אצאה בכוח אל מזרך, מזלי, ואצעד מעדנות בארמנותייך. אלמד כרמילך ואשקולך, ואאלף אקדחך ואזרועך. שנון אשתעבד לשרפרפך, תחת כס של אבתך, אין זה שחרורי. דרשי ואתקפל, אתקפל לפעטותים, עם כל כלבלה ושעלול. ערכך אדומי וצהובי, לאדמדם וצהבהב, או ערברב חברבורות לנמר, וחלקלקות לרשע, ידחהו מלאכו, ותחת הפריונך אתבעד עם אמינון ויוסיפון ניני נון. ומה טובו לי בלועייך, כאגדיים לזרות. קרנף מגושם ואכזרי, קרנזול יצור ים סומר בזיזיו, מגדלור על סלע אי, מאותת לספינות, היזהר לה. ת. שעשועי הפכייך עולים בקנה אחד, עת כלסוך שונאייך, עלה כלוסך מאש וממים, עם חטאת הן חיטט נפשך באזוב מצוות, ובספוג הסיגוף הסתבק. ובספוג הסיגוף הסתפגת, אמנה, שורשת מארץ, עכשבת והשרשת. תלכי מתהולה אל תהילה, מבקיעה לקביעה, תחת אשר נעקרת ונקרעת. תרקעי בעקר אדם, ותרקיעי בעיקרי הגות. ברך אל בריאות יזעך, התערותך ערים בציון, יערות בישימון, ולא תגורי ער מברך, ערי וברי. אף ממגעלייך, קרבך תגאלי. ירחקו ממך קדשים חודרי תחתייך, ויתקבצו אלייך קדושים חורתי חירותך. יוד. לשון אחדות, הכל בך משורש אחד. הזדרמות חללים, וחזקו נצחים כל חלקייך. איש אל תוך אחיו מתנהרים ומתפטפים, וזה מזה מוצצים עוצמה. הווה נעלם, ההווה תארים כלולים בו, הווה גם פעלים מתפשטים מנו. לי כמז אברך, עמד ויחשוט עתידך, יתמיד. יקרת בעיניי, בשומרך כוח הפועל בשם העצם. לאהבה ולהיראה את השם, הלו היא הדעת אותו במעלה לרגע רגע. והיריבו נעצמייך מתלשמים ומשתהמים אורח פעלים, ושטפי פעלייך מקרישים לקרש, קופאים נציבי מלח ועמודי שש. רטט האזין קריאותייך, תחריתייך באור וברך, שורכך שום, ענותך עבר. וחדותך, האח, יפה תואר, כל תואר בך, נדבק בשם כאדמומית באגס, וכחום באש, והוא עצמו שם, בקדושים ובגדולים. ותואר פה הולך, הולך כבירות, ודובר צחות, כיבדתי מאוד,
ושמרתיו היטב. יוד א', שאפתי הגיונותייך וקשרייך, אבות ותולדות, כלל ופרט, לרבות ולמעט, עד ועד בכלל, הן מלאו ולאו מהן, צד השווה גרסתי. ולא כל שכן קל וחומר, ולבעיות דור חדש יצאתי בעקבות עקיבה, לדרוש כל עת ואח בך, רכייך וגם מייך, קטנה ובך ונבה. והיא מאחה קרועים, ומגשרת בין רחוקים, ומעמידה נינודים, ומוסיפה וגורעת, המעט לזאת ותהפך זמנים. מבי ללמד, עטרות לה לרוב. די לי אם אומר, נעטרה לי, קו לקו בנתה אותי לחליל, ושמתני אדון לסולמות הנגינה. בנתי בבית, לבוא בסתרה, ולהשתמש בחיליה, ולשקול תכניה בד בבד. כפי על הכף, כערכה וכאפשרויותיה. הכי נקראתי סופר, וכי לא דקתי לספור כל תג וקמת בך, ואף כי לקרב כל קט ונידח, כי אראה כי יתנאה במקומו, לא אקל בו, כי אהדרנו, כי רב חילו הגנוז. בנתיבותייך שאלתי היכן, ואימתי, ומאימתי ועד אימתי. התנאתי תנאים, ונימקתי נימוקים, אלמלא, ואלא אם כן, ואפילו כך, עד תקועו דחיתי. אך סוף דבר, גרסה לי נפשי, אין אמונה כזרוע, ומה כן התוע, ודאות, התנחל, וחי אל גמולות, אם לא לך מדבר מתנות ישפע, ובמות ופסגות תדרוך, בגלי צולך השכליים, צללה, צפה, צרופה דעתי, ובהם שחי יתרתם ויתערסל. י"ב. יף יפית לי, בזוקרך ונוקבך, כל תבוע טבע ויצור גב, שמש ורוח מזדקרים לדין, ומתנקבות לרחמים. ענן יזעף ועב תחון, מאבנים שפלות תבני זבול סגי, שולחנך ארוך, וחוסך מזוגה, וכיסא לקרואך מצפה. בשני יצריו לבב אוהבך נמשך אלייך, רגליו מעליהן אל נווה חולכות. מה? כי שנים יגעות נץ רחק ממך, דלתך תמיד פתוחה לו, זרועותייך פרוסות לקבלו, עין יצוטה ושפה חמונה, עגולים ושזופים שדייך, רוויה ללן בהם. י' ג' הביתי כל שם פרטי בך, פירושו קוצף ומפזז על שטחו, עממייך והרייך וגאותייך, נהרותייך, עיר שלך וכפר שלך על תושביהם, גשור, סרוג וסגוב, תובל קין מוציק לאיזנו, ויובל מושך בקרן היובל, דבורה ומיכל, יבסם ובוסמת תמצית פרחים, נוגה ונפג ויפיע ברקם כאבנים טובות, כנען, תנועת גבעות תחת שמש לופתת, הירדן מהיר ירד, והירקון גדותיו מוריקות, קרמל בקרמים טובל, חרמון מחריד בשיממונו, צלמון מצחק עם צלמי אב, השפע המשתפך מיפתח אל ויזרעאל, ההלל וההודיה הגלומים בעוזיה, הדורם, הודויה ורוממתי העזר, התקווה המשבעת מתוך אל ישיב, יבנייה וצמח, רות ודוד לרעות ואהב, ידידיה בחיק אל ישכון, למטרה נעלמה, חיה לברכת אמהות, אברהם לאבהות המונים, אפרים לפריון, יוחאי לחיי המאמץ היוצר, נעמי ושרונה ותמר לסובה נעימות ומתנת רננים וזיקוף קומה. מודי צילך לשון, ואשחיר יחפייך באדמת גלעד וגליל, גריזים וגלבוע וציון, הנגב, השפלה והחוף, עפרת בו חובלת וגדלת, ואליו מנחר ערגת. גיאוגרפיה, בה שמותייך אזרחים מימות עולם. נוף, אליו מקודשים כוחותייך בגזרה קדומה. יודלת.
נפתו לי לשדי הצומח הנוזלים באורכייך. קחתך סריפים מסריפי אילנות. לידתך זמרת הגרון מזמרת הארץ. חותכך אומר מאמיר. יונקך ניב שפתיים מתנובת שדי. חרש תחרשי מחשבותייך בחורש צאלים. ותעשי עם שיח בר שיח. עינייך מציצות עם ציץ ועם נבט מביטות. הן כל האדם עץ השדה בך. עינייך מציצות עם ציץ ועם נבט מביטות. הן כל האדם עץ השדה בך. ובעצתך עץ חיים לו, אף עץ דעת. גנבת בן עלי עין, ואימצת אותו לבן לך. שבטי ישרון מבין שבטים לחים קראת. ויקשו בידך ויהיו למטות עוז. הא, כי עודי עמי בימי עתדים. ועדן לא בא הבטחתך מגזע ישי חותר. תתבב, עדנתני הזדבטותך מזלפותייך ובלהותייך. אוספך אל תחת דגלך מצווה הארמית. דניאל שוחה עתיק יומין ונהר דינור. מטיבתה בבלית מנהמת ורנה בשקלה ותריה. אונקלס ויהונתן מסבירים צפונייך. בני החלה כמהים אל בוצינין דגניזין בגנזיה דמלכה קדישה. תינוק ממלמל אבא ואמא. שמרבה מתקדש בתחילו בפי יתום, בדוש קבלנים במשכנתה וגוביינה. הלו היא בת נהריים, אחותך מרחם, אומנת אגדתך ומעלה על צווארך עדי משלים. דץ אני על דורונות, הבאתי מתיאטראות בת יוון, ועל השתקף בכנרתך, מזיל איקוניה וממאור קלסטר פניה. לא אסרתיך מהסתכל באספקלריה המהירה אשר למטרוניתה אשת רומא. אם נגזרה עלייך דיירות לעילת כל העילות, תודה על הנחותו אותך בית הספרד. בעבור תטעי בחיקרך מוטבעות בדוקך מושכלות. מגינות וגלגלים אשר אלה ישמעאלית, ובכל עת הייתי בעלן לקפוץ על מציאות ביהודית אשכנזית. והן עבדותייך מגוונות גולה. ומלחן אימהות קשבות, מרטיבות צנה וראינה בדמעותיהן, ומשעגת לביאי וילנה וברשה, בקרב עם מתואב אשמדי, למענך ינקתי חיונה, ואחצוב פנינים מתנוצצות בשבעה חינים. תזיין. אורים ותומים אשר לאומה, והיא ככוכבים, נגהו ספירך והחלמתך, היא כחול למדרס, הוא עם ועודמך ולשמך, הורפלו, כדרו, כהו, אך לא קבו, לשון אורים, אור היית, ותאירי במאורות הגדולים, ובכוכבים בקדמות המעשה, צהרת בתיבה על מים רבים, בערת בסנה ללא וכל, וקרנת מעל מצח מחוקק. ליהושע הרסת בגבעון וסהרת באיילון. ההלת בקודש במזמורים לדוד. בשירת שלמה רשפת כנאות. אז שולהבת שלהבת יה. על שפתי ישעיה רצפת. בסעונו אדמת חרון אף וזרחת ישועה. עד מרחקי דורות ממנורת המכבי נהרת. הברקת בריקות חוכמה מחמר אגדה. מגביש משל, והבהקת יקוד תמיר בעד תלית ההלכה. בשחקי ספרד עשת וחסלת וחמת. גחלת בגרני יוד ספירות ולמד בית נתיבות. ומהם תניה ומעשיות דרבי נתן התגמרו והכחו. פנסת בהשכלה ובנר המתמיד. הבלחת והבהבת עד הפציעך שער חדש. על פני חגור ההרים לירושלים. ולעיניי היה הנס, ירמוך וקישון כי הרחת, מי מרום ובים סדום כי הצבת רגל, כי חרעת על חופי הים המערבי, הוא הים הגדול, גחת מתחריתייך, מחבש ספר ומחנת קודשים, נשמת אוויר כחול, וכלי דיבורך מלאו ממנו, זרעת עונייך לארץ, ויפקיעו פקע, היכו שורש, החסינו גזע, ותפרסי כעלים מילים,
וכהרג צירופים, כיסית מלאכות, מסחרים, מדעים, מעשי חשבון ומעשי חושב. אחד הזורט מעגלי מקום, זמן במחתרת הכוכבית, ואחד המסדר אותיות דפוס למילים, פסוקים, סעיפים וחיבור, כפרדים לגופיפים, גופיפים לתאים, תאים לעברים, ועברים לגוף נושם והוגה. אחד המשלח תיבות אשכוליות אל חבלים רחוקים, ואחד המשקה חררים ומרחץ רגבים מלוכים. עד יתנו הענבים שחורות, דלועי חמאה, ציפורן וורד. חיית עם תחיית הערבה, גאית עם גאון הרי גנים, רם ראשך על הר הצופים, ובמלל ילדים רוחמת ורועננת, לשון זרעית המקפלת פילוסופיות כתריות בארבע מילים, ותורות חיים בשלוש. את ראשית תורה, חלוצה, ועיניים למחשוף, נשמת האומה לאולמיה וגן זקיה, ההכשרה הקרקעית להשתתפות בהקשה, רינתה ומצוותיה, ואת אחרית תורה, בית זיכרון ורקיע שביעי, צדקת כל דור והטוב בחווייתו, כי יגוזו מעל אדמות, בך הם נאספים ונשמרים עושר עולמים. י"ז, הורייך לא הורים, תורותייך לא תורות, בלתי אם בהיגלותם, סיני מתחדש לעיניים משתאות לזוהרם. חייך לא חיים בלעדי הבל פי תינוקות, אהה, עיניים טהורות אשר לתינוקות עיוורים, דועכו ביד מרצחים. פיות החן המיועדים לצפצף עברותייך נעבו בפרפורי גסיסה, נחנקו הגרונות הדקים, מתוכם יעלו ניגונייך. היו הגוויות הקדושות למרכב, ציבורים ציבורים על גלי השפטות ובשוחות דרכים, אין שם ואין ציון, אלי לשון עברייה, על אוזניים רכות לא תספוגנה מעשיותייך. אברהם מכיר את בוראו, והילל על הגג תחת שלג, על בנות עין לא תתלקחנו, בין לקראת ריבועי אשורית, שחורים ומנוקדים, על אצבעות רזות לא תתאמצנה. לעגל חצי האלף הימני, גג הבית, חרמשי הגימל והזין, ולסרגל ישרת יון. על קולות מתוקים לא יהגו מודה אני, לא יתאימו ארבע קושיות בליל המצות, על נערים איבים ונערות חבצלות. תהורים היו לניבול, לקיצוץ, ועל עצמך בכי לשון, הן התמעטה דמותך, את נפרץ בך פרץ, בהיקתם עם נושאיך ומטפחיך, בגוויות השרופות, בשלדים המדרדרים, מנדלאים של עתיד, אחד העמים של מחר, על דורשיהם יחד, מחולת וענית, בכי שקולה, ובעוד הדמע החם על לחייך, עשי למען עודייך, יתומייך, אלו הנותרים, הקלים אל נוחם ולחם ובגד וספר, התחזקי ושובי אל עומסי תפקידייך, קיים, רפא ובנו. ואני אל שליחותי הקיץ פרט קצות יפעותייך וסהד צדקך. י"ח, מי יעלה בהר תפארתך ומי במשפטך יקום? בהיר מחשבה ונקי כוונה, אשר העלבון אדם לא העלבון, ובפרוח הצלם האנושי יעלוז, אשר באופל וחרולים לנוגע לפיד חופש יצען, וישעת מסקי חנפים וחורסאות שעננים, הנאמן עם אומתו, פצעיה יפציעוהו, אשמתה תחופף כתפיו, וברצון יביא לזעת אף והון וחזון. וביום העברות עסיס עורקים, תקון ספירותיה, יאב שורש אפר, בין בכבוד, והתפארה המזמרת בתווך. אשר גניחת כל חי, ליבו תפלח, הן מקדם עברייה, עד פה ומגן לאדם קרוץ אדמה, לפני חוקתך שת שווים כל בני אנוש, מסעך ועיתודך מעל כל גויים מתוחים, ועל כל המעשים רחמייך, ובתהילותייך כל הנשמה מהללת,
לא בקלות תתני סתרי מגדייך. ידעם רק מי שסייר בראשי. פשטות נועם, רצופה ופירי מוסר, וחבילות ביטוי, מטיפס ואחז ביד החזקה, רצינית ואחראית לפני אל ואדם. מי לילה לילה יטבול במשנה ומדרשים וספר הספרים לחם בוקרו, אשר בקע קיר ענק ובבירת דור דור ודורשיו לקח שבי, אשר חך לו לדעת במקולת חדישים, מרקלי שיר ויערת עומר ודבלת סיפור תזונה ומחיה בהם, ופירות ארצך בסימים בפיו. רק זה ישכב חיקך סלע. יוטט, ושלושה בשנואי נפשך ותענפים. מזייפי הזכרותייך עקב בצע, יסקרו עין, ימוללו ברגל, תוף גדול יתופפו עגביבותם עלייך, והם ליבם ריק מחשק, כמו ריר לשונם שלול מרעיון, מעט גנובות, מעט שגורות, מעט להטוטים לסמא, על אבינות המונים יהבם, ופחדם רוח תבונות כי תעבור במחנה, המקפיאים אותך אל נוסח אחד, לאמור, הושג השיא, הוצב המופת, ואנחנו כבודנו החיקוי. העידות היא מנורת היקום על כל פרקיה, ים ודרי בו, סנפיר ורגל וגחון, מקפות רועדות, קליפות, עין דר ועין כסף, עין המרמר הברדרד, שרוך אדום, ספק בעל חיים, ספק צמח, ואלמוג מסתרג, וחלניות ים זוללות, יונקים אדירים, לוויתנים וחלבי מים ונמרי מים, סוסון צף, זנבו כסימן השאלה, ורסיסים נעלוניים, כוכבוניים וחדוריים, יבשה באשר בא, מן ההולך והזוחל, והמתגלגל והמנטר, בתולעת ארגמן מתרוממת מעשה קרס, שופכת עצמה גוף וזנב על ראשה, וכן הנה. והנטוע במקומו אף הוא ישלח שלוחות רום ומטה, וחוכמות עמו לפזר רצפית. ובנוצה או לוליון או חוח או גלולית להפיץ זרעוניו. אוויר ומעופפה בו, מן יונק הדבש הזערורי ועד הקונדור האנדי, נשריים ותרנגוליים וחסידיים ואבזוניים, תוקיים ותוקוניים, ציפורי עוגב וציפורי גן עדן, רצי רקיע, שמשות אדומים, ירוקים, לבנים, איש איש על יהודו ומידת להותו וגודלו, כדורים מלוויו ומלווי מלוויו הירחים, ושביטיו ואל גבישיו הם הם שרפי אש לעמיתיו. ערבלות אור, אבקות אור ופיח כדור, ממלכות כוכבים מעבר לממלכות כוכבים, מוראות תעלומות החשמל, הפנים פרדיות, עולמות מקיפי עולמות לגודל, עולמות ממלאי עולמות לקוטן, דרגות דרגות, דרגות על דרגות לעוצם בסגב, ובין דרגה לדרגה, דרגות אין ספור, מצולי מצולות, וכל מצולה, משריצה את דגיה טבעיה, וקטנונון בדגים, אף הוא מצולה מלאתי דגים טבעים. ואין טבע דומה לחברו, אם יש קצבה להדרת אלוהינו, גם להדרת לשוננו יהוא קצבה וגבול. קולים אותך בעדן יער, אצילות שכחת עיצבון, שבתיות עד עקרה, לא נאה לבת מלכה לדרוך דומן והתלכלך בתפקידי שפל, ואת חיה. הן מלכותך אחות למלאכה, הסמכת מצוות הששת למצוות השביעי, וששונך להעלות חולך אל קודשך, ולהוריד קודשך אל חולך, למען יהיו כל פועלי אדם דרוכים אל נצח חסדך ועודך, למען יעשו אורייך וניבייך, יאור ומימון וזיבול וחשמול, ומיקון ותיעוס ושיווק ושיכון, כל הלכות קימום ושיתוף, והגנה על המוקם, הזדעזעי ותשליחי מחומותייך תלפי רהב, ואתנן תרמית משדיפי מילותייך ישדפו, משחפייך בדרעונם יימקו, ותמייך יסבעו מדשן שכינתך. כף, ואני חרש במכון, סתת חזונים ונגר דמיונות, צלעייך למלאכתי מחצב,
מנקר מכרותייך מכשיריי נגודים, מחלך משקה ומרחץ לעדרי הגיגי. הצבתי דלתותיי על גומך, ובעד חלונות נציצך וקברצתך אשקיף. אין לנפשי טוב מחפור וגלות גילופייך. בשחור עננים פתאומי נופל על רפידי ירק, בעצים מזדקפים ורוטטים לקראת שיקוי רום, גשם ניגר בין דליות, יח צידי גבעה סלעית, ומיד ידעה עד מלהט עצוב ובסלעים, בקשת אלוהים כברותיים, מעל חולות חוף, מלוכחי משברים, מקודקדי קצף, בעת פוזור עננים, והצהב שולי שקיעה, ובמשזרות גורלות אדם, במטרופולין של תיבות וחדודיות. מחאות נגד לילה, שאיפות סינאריות עקודות וברודות בחשמל, בני עמי רתקוני, סוס דייש, עבד משות, ולא נתרתי רום מלאכותי, בפעימות ליבך ונשימות ריאתך לספר מעשייה. אשמתי בגלות כפולה, הישראלי מארצו והמספר מסיפורו. אך תסחר נא שפתותיים האומרות כי עזבתיך. נפשך היודעת אשר אם אהלתי וסעדתי בלשון לא את, צרתיה בצלמך, ובה שמך הסגבתי, וערכול יצואך למרחוק, ובגביעים זרים מזגתי, גאון גביר הולך, ובור ביליקך, ובשורת עומדך כיום, מאדמת ילדותך, בתולה ובעולה ואם. טוב אם ראיתי באלביון או קולומביה, ושארתיב שאר נצרייך, וקלט באקלימך, פדיטיב, לשוטלו בעדו למך, זקיני, ואשוב, אשב תחת תפוח זהב, עם תף כולו שלך, גדיאלים ורחלות הענקת, והחליף איתם פליאות פה, הם באוזניי ואני באוזניהם, את ללה בשדרותייך ורחבותייך, את ברזג עם בעלך, שלחייך וטרשייך, כי את וארצך, אחת, כתביני על לוח ליבך, כתביני על לוחך, עם קודחי בארות ומניחי צינורות, עם כל חורש וזורע ומנקש ועודר, עם מנפץ לעים, חותך ימים וממחת אוויר, עם עושי בקוטן ובצמר, בסין ובמלט, בברום ובאשלג, בעץ, בברזל, ביהלום, הנושאים תרועתך לתחלת, ומגיידים בגבולך כבישים, אל תכלית האדם, בפקעיות הקומס, בהן אלוה מתגלם, מתעלם, ועולם מתעלה, מתעליה. כמה זה יפה, כמה זה יפה הטקסט שקוראים אותו וכששומעים אותו, בכלל יכול להפרות גם מוזיקה ויצירות נוספות בעולם הקולנוע ובשאר המדיות. תודה מקרב לב. לאברהם רגלסון שכתב את השיר, את היצירה המופלאה הזאת. ותודה לפרויקט בן יהודה שזיכה אותי לקחת חלק בזה.